לחיים לחיים, מזל טוב לכולם, לחיים לחיים. במיימר ששמענו מהחתן, הרבי מדבר על הביטול הגזירה, שהעליונים ירדו למטה ותחתונים יעלו למעלה, שעד מתנתרו הייתה גזירה שלו, ובמתנתרו השם ביטל את הגזירה. זה שהעליונים ירדו למטה, אז זה כתוב הפסוק, וירד השם מהר סיני. זה שתחתונים יעלו למעלה, השם אומר למשה, עלי אל השם. עכשיו, ידוע שחתן זה מלשון חוט דרגו נסיבית איתה, על החתן לרדת. והקלה זה מלשון כלות הנפש, הקלה עולה. מה שבעצם, מה שמשמע מכאן, הוא שלפני מתנתרו עדיין לא הייתה חתונה, וככה חזר באמת אומרים שיום חתונתו זה מתנתרו. אז עד מתנתרו, עם כל הגזירה של האבות והכל, אבל עדיין החתן הוא למעלה והקלה למטה, ואין חיבור ביניהם. והנה בא מתנתרו, שקראנו היום בתורה, החתן והכלה מתחברים, החתן יורד למטה, הכלה עולה למעלה. עכשיו, עיקר החידוש שיש כאן הוא לגבי הכלה, שלפי זה יוצא שהכלה זה משה רבינו, עלי על השם. תמיד אנחנו אומרים שמשה רבינו השושינה דמלכה, הוא זה שמוריד את השם, ואילו אהרון הכהן הגדול הוא השושין דמטוניסו, הוא זה שמעלה את הכלה למעלה. וכאן יוצא שלא שמשה רבינו השושין דמלכה, אלא שמשה רבינו הוא הכלה, הוא גוף הכלה, עלי על השם, הוא זה שעולה, זה הביטול הגזירה שהתחתונים יעלו למעלה. זה חשב לחבר בין הדברים. מצד אחד משה רבינו הוא לא אחד מהזוג. לפי הפירוש הוא השושינה דמלכה והארון הוא השושינה דמטוניסו, הם מלווים, הם נחוצים מאוד מאוד. בלעדם אין חתונה, אבל הם לא החתן והכלה בעצמם. ואילו לפי זה, לפי המדרש, ביטוח גזירה, יוצא שמשה רבינו הוא הכלה. עכשיו תמיד הכלה זה כנסת ישראל, את השכינה הקדושה שהיא כנסת ישראל היא הכלה, אבל משה רבינו שקול כנגד כנסת ישראל, אז בעצם הוא מייצג כאן, הוא מייצג את כנסת ישראל, לא מייצג את השם, הוא התחתון שעולה למטה, למעלה. אנחנו אוהבים לעשות סימנים, כמו שחזור אומרים, סימנים עשי. מה הסימן שמשה הוא הכלה? ושהקודש ברוך הוא, שזה שם הוויה ברוך הוא החתן. אז ידוע בקבלה שאחד מהסימנים של שלימות, או של צמד של מילים, מכלול קוראים לזה בקבלה, שזה הולך ביחד, ושביחד הגימטריה זה יוצא ריבוע מושלם. אז נחבר את משה ביחד עם כלה. אנחנו אוהבים גם שהציבור משתתף בחישובים. זה חישוב די פשוט. כמה שווה משה כלה? כדי שלא ירדמו. שווה בדיוק 400. מה זה 400? זה שלימות, זה 20 בריבוע. זה כבר סימן שיש פה שלימות, שמשה הוא הכלה. עכשיו, מה לגבי השם שהוא החתן? אז כמה זה השם, שם הוויה, פלוס חתן? טיפה יותר קשה, אבל גם כן די קל. 484, מה זה?
זה גם, זה שלמות, זה 22 בריבוע. יש 22 אטוואנדו אורייתא, 22 אותיות של התורה. כל אחת כלולה מכולן. 22 בריבוע זה חתן השם, השם חתן. זה כבר על פי שני עדים יקום דבר, שיש פה רמז טוב. שהשם הוא החתן זה שלמות, ומשה הוא הקלה זה שלמות. עכשיו, מה זה נוגע לכל מה שכל הדברים ששמענו קודם מפי הסבא, משנה, גם הסבא, גם הרב גרלסקי, שמענו גם על הסקולה המיוחדת של היום הזה, שזה ההילולה של הרבנית. זאת אומרת, אם משה הוא הקלה, אז מה שזה אומר, דבר ראשון, שהעסקה שלו, משה רבינו, ומשה רבינו שבדור, שזה הרבי, ההתקשרות לרבי זה מכוח הקלה. ככה אפשר להסיק את המסקנה. שוב, הולכים להקים בית נאמן בישראל, בית של שליחות, אז צריך להיות שליחות מתוך התקשרות. זה ברור שבחור שלמד מאז ומתמיד, קיבל חינוך חסידי והיה ישראל רבי הרבה שנים, אז זה פשיטה שיש לו יום מקושה. אבל עם כל ההסקשוס, הרבי בעצמו, לפי העבורת הזה של פרשת שבוע, שזה משה בעצמו, הוא הקלה. זה העבורת. כלומר שההתקשרות למשה רבינו באמת זה מכוח מכוח הקלה, מכוח האישה. היא מעבידה את הבית ועושה מהבית בית חב"ד, בית של שליחות לרבי, מכוח הקלה. עכשיו, מה חתנו? סך הכל הוא השם. בטוח, הוא צריך להיות כמו הקודש ברוך הוא שנותן את התורה, אבל השאלה, מתייחסי לזה, זה באמת שאלה, מה יותר חשוב, השם או הרבי? זה החתן והקלה, השם יורד והרבי עולה ונפגשים באמצע. אז כל אחד יש לו מעלה, במיוחד שוב את החסידים, זה שאלה מי יותר חשוב, החתן והקלה. ברור שהקלה. נאמר גם כן איזה וורד של השיחה של הרבי. יש שיחה על פי וורד שהרבי הקודם מביא בשם אלת הרבי, שהמצווה הראשונה אחרי מתנתרו בסוף פרשת שבוע זה לא תעשו ניתי. המצוות לא תעשה הראשונה לאחר מתנתרו. אז זה דבר חשוב מאוד. ומה המצוות עשה הראשונה אחרי מתנתרו? הפסוק הבא, מזבח אדמה תעשה לי. זה מצוות עשה. אבל שאלת הרבי, כמו שמביא את זה הרבי הקודם, הוא שהעדר קודם ליש, זה אבות, וריקבון קודם לצמיחה. אלו המילים. כמו שהעדר זה ריקבון, יש עוד מילה שזה בחסידות, שזה עין, שצריך להגיע למצב של עין, זה ביטול גמור. ומתוך העין, אז יש, ומתוך הריקבון, שזה גם עין, זה היעדר, יש צמיחה. בקיצור, עבור שהרבי מסביר הוא שההיעדר והריקבון, הביטו, שלא תעשון איתי, זה גם שמענו מהרב אבסולוב, מהסבא של החתן, שזה ממש אין עוד מלבדו, ולפי הרבי אין עוד, זה יותר מאין עוד מלבדו,
שאין שום דבר חוץ מהקודש ברוך הוא, אז זה נאמר, לא תעשון איתי. אתה מה הפסוק? הפסוק הוא, לא תעשון איתי, אלוקי חסד, אלוקי זהב, לא תעשו לכם. איפה האתנחתא של הפסוק הזה? מה הקושה קודם כל של הפסוק הזה? הקושה שיש פה שני דברים, כפילות. מה זה לא תעשון איתי ואחר כך לא תעשו לכם? למה צריך גם פעמיים לא תעשו? מה זה איתי, מה זה לכם? הדבר הראשון צריך לשים לב בדקדוק של הפסוק, איפה האתנחתא, איפה חצי הפסוק. לא תעשון איתי אלוקי חסד ואלוקי זהב, לא תעשו לכם. אז מסתכלים, וגם לפי רש"י זה ברור שהוא, כמו תמיד, הוא מפרש לפי הטעמים, שהאתנחתא זה תחת המילה איתי. כלומר, שלא תעשון איתי, זה משפט בפני עצמו. לא תעשון איתי. ואחר כך יש עוד משפט, אלוקי כסף ואלוקי זהב לא תעשו לכם. אז מה זה לא תעשון איתי? ככה מסביר הרבי שזה הביטול המחלט, שאין שום דבר בעולם, שום מציאות, כלל וכלל חוץ ממני. אל תעשון איתי, אין כלום חוץ ממני. אחר כך יש עוד משהו, אלוקי זהב, אלוקי כסף ואלוקי זהב, שמה זה אלוקי כסף ואלוקי זהב זה לעשות? יש עוד בעצמת הרבי תחיית קונס היספיילוס, שזה פולחן עצמי מזה שיש לי אהבה ואירה. ככה מסבירים מחסידות, שאלוקי כסף זה לעשות פולחן מזה שאני אוהב את השם. זהב זה שאני ירים מהשם. לא תעשו לכם, אבל קודם לא תעשון איתי כלום. עכשיו מסביר הרבי שהביטול הזה של שבזכות ואחרי מתנתרו זה יותר מכל הביטול שהיה יכול להיות לפני מתנתרו, כולל מה שהאבות הן המרכבה. כך הרבי כותב, שהאבות הן המרכבה, יש עדיין שני דברים, יש רוכב ויש מרכבה, זה לא היינוח. אבל אחרי מתנתרו לא תעשון איתי, שאין כלום, אין רוכב ומרכבה, יש רק השם. לכן הביטול של האדם עם האהבה שלו ועם היראה שלו זה ממש גורנישט. אחר כך הוא ממשיך ואומר שבתוך הקיום של התורה המצוות שלנו יחסית, יש גם את שתי הבחינות האלה. בחינת מרכבה ומה שיותר ממרכבה. מרכבה זה ביטול של לפני מתנתרו, ויותר מזה זה התכלית של מתנתרו, הביטול של מתנתרו. הוא אומר שזה בכללות, יחסית זה היחס בין תורה ומצוות. בין קיום המצוות ולימוד התורה. ובקיום המצוות, האדם היהודי שמקיים את מצוות השם הוא בבחינת עבד. ועבד זה כמה שהוא בטל, שהוא נכנע, אבל הוא מציאות. ואילו מי שלומד תורה, כמו שגם שמענו במיימר, שתן לשוני מרתך, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, שזה נאמר מעצמו. מי שלומד תורה, אז הוא, ככה זה הלשון של הרבי בשיחה, הוא המלך בעצמו, הוא לא עבד של המלך. הוא אפילו לא במדרגה של עבד מלך מלך. יש ביטוי עבד מלך מלך. אומר שגם זה הוא לא עבד מלך מלך. הוא מלך ממש. זאת אומרת שהוא כל כך בטל לקודש ברוך הוא שמן מאחי רבנן, שהוא בעצמו המלך. מה שהוא אומר, הוא אומר את הדבר הלוכו, ודבר השם זו הלוכו, והוא אומר, הוא המלך. מה זה הוא המלך? הוא גורנישט, הוא שום דבר. לא תעשון איתי. עכשיו נוסיף לזה משהו, ונסביר את הקשר בין חתן וכלה.
בין מה שדיברנו בהתחלה, שהחתן יורד, שזה בעיר השם הר סיני, והקדה עולה, עלי על השם. הרבה פעמים כתוב בחסידות שהתפקיד של החתן בבית, בבית חב"ד, בשליחוס, זה שהוא מייצג את התורה. והוא נותן את התורה בבית. ואילו הקלה, התפקיד של הקלה, שהיא עמוד התפילה. יש עמוד התורה ועמוד התפילה. התפילה זה עבודה על השם. תפילה זה מלמטה למעלה, ככה כתוב תמיד בחסידות. ואילו תורה זה מלמעלה למטה, אז אם כן תורה מלמעלה למטה זו החתן, ותפילה שזה מלמטה למעלה זו הקלה. זה כלל. אבל מה לגבי תורה ומצוות? אז גם יחסית, כמו שכתוב כאן בשיחה הזאת, יחסית תורה ומצוות זה גם חתן וקלה. שהתורה זה מלמעלה, ואת מישהו, התורה זה השם, והמצוות זה אני בתור עבד. אני עושה את המצוות של המלך. אני מקיים מה שהמלך אומר לי לעשות. אבל התורה, כאן נשים לב, כאן זה תורה לא בתור מצווה. כאן זה תורה בבחינת תן לשוני אמנתך. ודבריי אשר שמתי בפיך. זה דברי השם ממש. בתוך התפילה גופה יש שתי בחינות. יש בחינה של הפי נגלה, שאדם עומד להתפלל, הוא צריך לעמוד כעבד כממרי, כמו עבד לפני המלך, ולבקש, להתחנן למלך כמו עבד. בקש רחמים כעני בפתח, אני ועבד. אבל יש תפילה של בן שמתחתה לפני אביו, תפילת בן. תפילת בן זה גם בן מלשון התבוננות כתוב, שזה אבי לו לפי חב"ד, לפי חסידות חב"ד. עבודת התפילה זה עיקר העבודה, אז זה נקרא עכשיו פרשת משפטים, ועבדתם את השם אלוקיכם, כתוב בסוף פרשת משפטים. שמכאן אומר הרמב"ם מצוות עשה שכל יהודי צריך להתפלל פעם ביום. זה עבודה, זה כתוב בחז"ל איזו היא העבודה שבלב, אבי אומר זו תפילה. העבודה שבלב זה בינה ליבה. זאת אומרת, יש פעילות שבן זה לשון בינה, מלשון התבוננות. עכשיו, לעמוד לפני השם כמו עבד ולהתחנן זה רגש אחד. ואילו התפילה החבדית זה רגש אחר לגמרי, בחינה אחרת. אין, לא אומרים כאן תפילת שבת, זו עוד מדרגה, זו תפילה מתוך עונג. אפילו תפילת חול, יש תפילת חול של עבד ויש תפילת חול של בן. אז מה שיוצא מכל זה, שבעצם יש ארבע מדרגות. יש שתי בחינות של תפילה, ויש קיום מצוות, ויש לימוד תורה. איך נסדר את הכל ביחד? כשחתן וכלה מתחתנים, כשהעליונים יורדים והתחתונים עודים, אז בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא ייחוד מאובן. זה הסימן. כתוב, אותו רבי כותב את זה בליקוטי תורה, שעיקר הזיווג צריך להיות התקללות של בן דמה עם מה דבן. את החלק הבן של החתן, של האיש, צריך להתחבר עם חלק המה של הקלה, ואז יש זיווג, יש פרו ורבו, דור ישרי מבורך. את העיקר זה ההתקללות ביניהם. אם אין התקללות, אז עדיין כל אחד לבד, זה עדיין רווק ורווקה, לא התחתנו עד זה. עיקר החתונה זה שהמה יגלה בתוכו את הבן שבמה, ושהבן תגלה בתוך עצמה את המה דבן, שזה החידוש של החתונה, קודם זה לא היה. ואז יש את הייחוד האמיתי ודור ישרים מבורך. וההצלחה בשליחות של הבית חב"ד ולהפיץ
תורה וחסידות בעם ישראל להביא את המשיח. זה תלוי בזה. עכשיו, אם שם בן בכללות זה תפילה, אז אני אומר שהבן זה בן, שזה תפילה שבתפילה, זה התפילה, זה הפשט. הפשט של התפילה שזה עבד קלמרי, תפילת עבד, שמבקש מהשם. אבל דווקא התפילת בן, זה שמתחתה לפני אביו שבשמיים כבן, המתחתה לפני אביו, זה המה, המה דמה, זו התפילה החבדית, המה דמה. מה לגבי החתן? זאת אומרת, לפי זה, הקלה בתחילה היא כולה תפילה. שתי מדרגות של תפילה. אבל מה זה החתן? חתן הוא שתי הבחינות של מה, שזה מה דמה, תורה, תורה שבתורה, זה התורה שרבי מדבר במאמר, תן לשוני אמרתך. וידבר אלוקים את כל הדברים האלו לאמור. דבריי אשר שמתי בפיך. והבן דמה זה תורה לשמה מהפשט, שזה הפשט של תורה לשמה, שלומד תורה לשמה, הפשט הוא שלומד על מנת לעשות ולקיים, זה הפשט. זה בן דמה. מה הזיווג? הזיווג צריך להיות החליפו דוכתיו, זה הסוד בקבלה. זה שהזיווג יצליח, זה שהבן דמה צריך להינתן או להתחלף אפילו עם המד בן. כלומר שבזכות הקלה שהחתן יתפלל כדבי, תפילה חבדית, שיעמיק מתארי בי הרשב רצו שיקבלו את היסוד של האבידו עוד לפני החתונה. זה היה ישיבה, כל החידוש של ישיבת תומכי תמימים. בכל אופן, להתפלל כמו שצריך, זה החתן צריך לקבל את המקלה. ולהצליח ביישום התורה, ליישם את התורה בפועל ממש, זה קיום המצוות. היישום זה התפקיד של הקלה. והיישום זה המייסו העיקר, וזה חוזר למה שרצינו לומר בהתחלה, שהיסקשרוס לרבי, והיסקשרוס לבית חבד, להשליחוס, זה הקלה, זה שמשה רבינו הוא הקלה, זה המדבן, הרי משה רבינו הוא מה, אז איך הוא יכול להיות קלה? הוא שקור כנגד כל עם ישראל, כל עם ישראל שם בן בכללות, אבל הוא בתור המייצג את עם ישראל, הוא המדבן. המדבן לאחר החליפו דוכתיו. ידעו שמשה רבינו שווה תרייג בגמריה. הוא כללות כל תרייג מצוות התורה, שזה המצוות דווקא. ושוב, מה שהחתן, הקודש ברוך הוא, מקבל מהקלה, הוא לומד איך להתפלל. כתוב שגם הקודש ברוך מתפלל לעצמו. אז פשיטה שהקודש ברוך הוא לא למד איך להתפלל מעצמו. הוא היה צריך איזו דוגמה. הדוגמה להתפלל תפילה עמוקה של התבוננות, הוא קיבל את זה מהקלה. הוא קיבל את זה ממשה רבינו. בסדר, אז ככה אנחנו גמרנו את הוורט הזה, הסיום הזה. העיקר מה שרצינו לומר, שהעסקה של סרבי בפועל, במבצועים, הכוח לעשות מבצועים כל היום וכל הלילה, זה תלוי בהקלה. אז היות שהקלה באמת היא נקראת על שם הרבנית חיים מושקה. אז חזוקו שיש לה את הכוח הזה, במיוחד עכשיו שהחיבור, הייחוד נעשה בין החתן והקלה. אז שהחתן מברך את החתן שגם את התורה שלו, הוא יזכה לתורה מאירה, תורה אור. תורה של ביטור, של מן מלכי רבנן, שירב
רב בישראל שהוא בוטל בתכליס הביטול, כמו שאמרנו, שזה הדעות הסוניתי, ושכל הקיום השליחוס בפועל, כל מה שצריך לעשות זה מכוח ההקלה. אז לחיים לחיים, שבניין עד היד, דור ישרים מבורך.